בטוחה שהוא לא ראה אותך? לא, הוא לא עקב אחרינו, בטוח? כן, דיברנו. איך שהתייגעתי אלייך. שבדרך כלל מגיע אליו, את תשבי בלובי שהוא לא יראה אותך עם העיתון. אבל הוא יכול לזהות אותי, מה? נכון, אז תכסי את עצמך בעיתון, תעשי אפילו חור, כמו התרגילים של פעם, חור ככה בעיתון. מה, אבל אני אצליח לראות דרך העיתון? לא, לעקוב אחריו, אחרי שהוא הולך לכיוון המעלית, תנסי לעמוד, לחלוף מאחוריו, לראות איפה הוא לוחץ. או, איפה כבר המשה הזה? את מכירה את משה, אל תדאגי שושנה, הוא הגיע עוד חמש דקות. אבל חמש דקות, לפני חמש דקות התחילה אנה המכוערת. אתה יודע, עשר שנים אני כבר רואה את זה ואני לא מפספס את זה. את אנה המכוערת תראים ב-VOD אחר. אם לא היית כל כך קמצן והיה לנו VOD, אז באמת אין, יכולים להקליט את זה. מי צריך VOD? שלום לכולם, אנחנו נמצאים עכשיו בשיעור משחק במסגרת הפעילות של סטייג' הבמה, בית ספר למשחק ומנהיגות, בתיאטרון גבעתיים, ועכשיו גם בחיפה, באזור קמפוס הנמל. מה שאתם רואים עכשיו זה שיעור משחק, כאשר אנחנו רואים שבעיקר הפעילות היא בתנועה. כי משחק זה אומר שאנחנו עושים, אנחנו פועלים, אנחנו לומדים מתוך מה שאנחנו מרגישים ומתוך מה שאנחנו רואים. כרגע מה שהתלמידים עושים הם מתרגלים הליכות. בתרגול הליכה בעצם אנחנו לומדים להיות כמו מישהו אחר, לחכות, לשים לב לפרטים הקטנים, לזהות אותם וגם להפנים אותם ולבטא אותם. למעשה השיעור הזה הוא שיעור ראשון בסדנה שנקראת הופעה כובשת, שהמטרה שלה היא לתת לכם כלים לעמוד בפני קהל, לרגש ולכבוש אותו, להשיג את המטרות שלו, לא רק בפן המילולי, לא רק דרך הטקסט, אלא דרך הנוכחות, דרך שפת הגוף, דרך העוצמה הפנימית, הנוכחות שלכם. ובעצם מה שאתם לומדים פה בקורס זה להביא את הנוכחות שמתאימה לכם על מנת להשיג את המטרות שלכם. ואם יש מטרות משתנות, כל מיני מטרות, אז תהיה לכם גם נוכחות שיכולה להשתנות. פעם תהיו ככה ופעם תהיו ככה ופעם דמות כזאת או דמות כזאת, ובלבד שהיא תתאים לכם להשגת המטרה. במילים אחרות, יותר גמישים, יותר יצירתיים, יותר ספונטניים, יותר ערניים, יותר זריזים ביכולת שלכם לקלוט מצבים, לקלוט את האחר, לשלוף את התגובה המתאימה ובעצם להשפיע, להשפיע ולהניע. הקורס הוא בין 15 מפגשים, הוא מתקיים כאן בקמפוס הנמל. עכשיו היה לנו השיעור הראשון, עדיין אפשר להצטרף לקבוצה, ואנחנו נשמח לפתח פה קורסים וסדנאות לרווחת תושבי חיפה.